אנחנו בסייעתא דשמיא, השבת הזאת, רבותיי, כבר הגענו לדור של אברהם אבינו, 10 דורות מנוח עד אברהם. וכל הדורות היו מכעיסין ובאין, עד שבא אברהם, השתבח שמו לעד, הוא זכה להיות הנציג של הקדוש ברוך הוא, זכה להיות אותו אחד שהוא השליח, שלוחו של מקום, לפרסם את אלוהותו של השם יתברך בעולם. דור המבול, דור הפלגה, רבותיי, דורות שהיו מכעיסים ובאים. לחשוב, רבותיי, על האנשים האלה, שהיה להם שפע אינסופי, זה באותה טובה שהקדוש ברוך הוא השפיע עליהם, באותה טובה, הם היו כפויי טובה והם החזירו להפך. הם הרגישו שכוחם ועוצם ידם עשה להם את החיל הזה, הם היו חיים ארוכים מאוד, תוחלת חיים מטורפת, 900 שנה, שיא השיאים שבר מתושלח 969 שנה, אדם הראשון 930 שנה, אנשים 800 שנה, מי שהיה מת בגיל 100 היו אומרים מסכן, מת בדמי ימיו, ילד, עוד לא הספיק לראות כלום, מטורף, זה משהו שהוא באמת ענק, אנשים שלא ידעו מה זה מחלה, שום מחלות לא היה להם. שיניים של בן אדם בן 800 כמו שיניים של ילד בן 15, אותו דבר. אותו פרצוף, אין קמטים, נראה אותו דבר. אתה רואה בן אדם 800 ליד גדל בן 15, נראים אותו דבר, אין שום שינוי. תבינו על מה אני מדבר, אין כאבי בטן, אין כאבי ראש, אין מחלות, אין כלום. הצלחה בלי סוף, רק טוב. זקנה התחילה רק מאברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים, מה הקדוש ברוך הוא, בוא נשאול, מה זה? צעיר וזקן נראים אותו דבר? איך בן אדם יראה משהו על עצמו שחיימיו ספורים, שיתחיל לעשות חשבון נפש? אתה רואה צבע לבן, אתה יודע, זה וינגר, ימינה, שמאלה, לכיוון ה... גמרנו, יאללה. צריך להתחיל להכין צדה לדרך. זה מה שביקש אברהם אבינו. אמר לו, יפה, ביקשת, אני מתחיל על הבך, שנאמר, ואברהם זקן בא בימים. זאת אומרת, הזקן הראשון שהיה בעולם זה אברהם אבינו. לפני זה אין זקנים. מתושלח בן 960, נראה כמו בחור בן 15. שיער שחור, אין קרחת, אין שיער דליל. אין דברים כאלה, רבותיי, הכל רגיל. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? אתה רואה אחד בן 15 בקמה, אתה אומר, זה 960. מה 960? תביא, אתה רציני? קראת? אני זוכר לפני 800 שנה, אני זוכר לפני 900 שנה, פגשתי טעות. זה מטורף. אז תבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה משהו שלא נתפס. זה אברהם ביקש. יעקב אבינו הגיע, אמר ריבונו של עולם, מה זה, בן אדם זקן, טוב, זקן, אבל הוא לא יודע שימיו ספורים. צריך בן אדם יהיה חולה לפני המוות שלו שיבין. אמר לו, אתה ביקשת, אני מתחיל ממך שנאמר, ויאמר לי יוסף, הנה אביך חולה. יעקב היה החולה הראשון. לפני זה רבותיי, אדם מת.